מציבי יום לעילוי נשמת יוסף חממי בן זכריה וחנה, מנוחתו עדן. אמן. לעילוי נשמת משה בן אהרון ויונה, יונה בת מרים, רומיה ואברהם, תהיה נשמתה מנשמתו צרורה בצרור החיים, אמן. לימור בת אסתר, רפואת הנפש והגוף, מהרה. משפחת גריידי, הצלחה בחינוך הילדים, ליראת שמיים ותיקון המידות תמיד, אמן. בלי תפילה לא זוכים לכלום. חלק קופב. הרב שטיינמן אמר שקושיות על הקדוש ברוך הוא מפריעות לתפילה שלא תתקבל. מהות התפילה התבטלות והכנעה כלפי הקדוש ברוך הוא. כל אחד מעוניין להכניע רצונותיו בפני הקדוש ברוך הוא. אך לב יודע מרת נפשו שפעמים נתקלים במאורעות שלא מצפים להם, ואז מתגנבת מחשבה סוררת, מה זאת עשה לי האלוהים? מדוע הראה לי הדבר הזה? אם אדם ממשיך עם מחשבה כזאת בזמן התפילה, אז במקום שיהיה לו הכנעה והתבטלות, זה יהפך להבעת אי אמון בהנהגת השם יתברך. והוא עלול לחשוב שהקדוש ברוך הוא לא שופט אותו בצדק, והרי זה התרסה גלויה בפני הבורא. אז איך תתקבל התפילה? בזה הסביר את החילוק בגמרא בראש השנה י"ח. שניים עלו לגרדום, או חלו בחולי קשה, והתפללו נשועתם. זה התפלל ונענה, וזה התפלל ולא נענה. זה שהתפלל ונענה, תפילתו הייתה שלמה, והשני לא הייתה תפילתו שלמה. אומר הרב שטיינמן, שניהם ראו את המוות לפניהם באותה מידה. אבל הראשון הכין את עצמו לפני בו הרע, ביטל את כל אישותו להנהגתו התברך, ואז עלתה תפילתו למרום בלי מניעות. השני לא ניקה עצמו מתמיהות ותהיות על הנהגת השם כלפיו, איך הוא הגיע למצב הזה? וכיוון שמהות התפילה זה התבטלות בפני הקדוש ברוך הוא, תפילתו לא התקבלה. בזה יצא להורג. בזה מת. בתפילה יש כמה עניינים. אחד מהם זה עיקר התפילה, שזה הכנעה בלב. אדם מתפלל, זה יפה. אבל אם אין לו מספיק הכנעה, אז תפילה לא מתקבלת. איך נסביר דבר כזה? אדם צריך לבקש מהשלטון והולך ומתחנן. בשעה שהוא מתחנן, הוא חושב שהשלטון צודק והוא צריך להתחנן בפניהם? הוא חושב כמה הם אכזריים, אני יותר חשוב מהם, עליהם היה לבקש ממני, אבל מה אעשה, אני תחתם. ובלית ברירה אני פונה שיחוננו אותי. מחשבה זו לא רק כלפי אנשים. הקדוש ברוך הוא ברא באדם נטייה לגאווה ולחוסר כניעה. ולכן כשהוא נצטרך לבקש רחמים, הוא לא מבטל את ישותו בליבו, אלא חושב שהצרה לא מגיעה לו. אבל כיוון שהוא כבר במצב כזה, אין מה לעשות, אז הוא מבקש רחמים.
אבל הוא לא מכניע את עצמו להרגיש שהוא כלום באפס אפסים, ושראוי לו יותר מזה, אלא הוא מבקש רחמים, אף על פי שמגיע לו עונש, אבל בלית ברירה. אדם צריך להתפלל תפילה שלמה, בהכנעה גמורה לקדוש ברוך הוא, ולדעת שהשם עושה את הכל באמת ובצדק ובחסד וברחמים, ושאתה תלוי בחסדיו. ואם אתה עושה זאת, אפילו אם אתה רשע כמו אחאב, כתוב, ראית כי נכנע אחאב מלפני? שעתיים וחצי נכנע אחאב לפני הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אומר לאליהו הנביא, תראה, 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 פלא פלאות, בעל הגאווה הגדול, נכנע. והקדוש ברוך הוא דחה את הגזרה. אחאב הרשע, לא סתם בן אדם. וזה נחשב זכות גדולה כשאדם נכנע. אז זה אחד מהמעקבים הנוספים בתפילות. יש עוד דבר, אנשים קוראים שמיים ומתחננים ובוכים והולכים וחוזרים ולא, לא נענים. בפרק שירה יש את השירה של הזבוב. הזבוב אומר, בשעה שאין ישראל עוסקים בתורה, כל אומר קרא. ואמר, מה יקרא? כל הבשר חציר, בכל חסדו כציץ השדה. יבש חציר, נבל ציץ. כי רוח אדוני נשבה בו, אכן חציר העם. יבש חציר, נבל ציץ. ודבר אלוהינו יקום לעולם. בורא ניב שפתיים, שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר אדוני ופתיו. הוא, שיר ארוך יש לו לזבוב. למה הדברים האלה שהוא אומר קשורים אליו? מבאר הרב קניבסקי, זכר צדיק ברכה. לזבוב אין קול רם, אין לו קול חזק, אבל יש לו יכולת לזמזם. זמזום תמידי, זה הכוח שלו. ככה ישראל, בשעה שהם לא עוסקים בתורה, צועקים, ואין קולם נשמע. הם לא עמלים בתורה, הם כמו זבובים שמזמזמים כל העת, אך הזמזום שלהם חסר תוחלת. אדם רואה זבוב טרדן, מעיף אותו, מסלק אותו מעלה. קול אומר קרע. עם ישראל רוצים שקולם ישמע, אבל כדי שקולם ישמע, עליהם לעסוק בתורה ולעמול בה. ואז יזכו לבורא ניב שפתיים. שלום שלום, לרחוק ולקרוב. הקדוש ברוך הוא ישמע את קולם. אם אתה בא לתפילה אחרי לימוד תורה, או עסקת בתורתי, אתה בא לבקש ממני. עכשיו אתה עומד נכון. הפסוק במגילת איכה אומר, נישא לבבנו אל כפיים, אל אל בשמיים. חכמים זיכרונם לברכה, בתענית חטא למדו, אין תפילתו של אדם נשמעת, אלא אם כן משים נפשו בכפו, שנאמן נישא לבבנו אל כפיים. אומר המעריץ חיות, כאשר עומדים אנחנו להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, ראשית, נישא לבבנו אל כפיים. תבדוק את הידיים שלך, אם הן נקיות מעוון של גזל,
ואז תוכל להפיל תחינות אל אל בשמיים. אז זה אמרנו כבר אתמול, זה תנאי נוסף כדי שיתקבלו תפילות. עכשיו נראה מעשים שהיו. אחד הדברים שמעכב תפילות זה אם אתה פוגע באנשים. ילדה קטנה שהייתה נחה והייתה נראית משונה, ריחמו עליה בנות כיתתה, אך במשך הזמן החלו ללעוג לה, והייתה בוכה ולא רוצה ללכת לבית הספר. המורה דיברה על לבן, שזה חמור המעשה, על בנת פנים, בפרט ילדה מסכנה, נולדה ככה, מה היא השמה שהיא נולדה ככה? לא היה עם מי לדבר. בצר לה, הלכה המורה לרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה, מה עושים? אמר לה, מחר תגידי לבנות, אין תפילה. ישעיה הנביא אומר שהשם לא רוצה לשמוע את התפילות שלכם. ידיכן דמים מלאו. אתן פוגעות בילדה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה את התפילה שלכם. מתחילים ישר בשיעורים. למחרת עשתה כפי שהורה לה הרב, והתחילה ישר בשיעור. הבנות התפלאו, מה זה להתחיל בלי תפילה? הקדוש ברוך הוא לא רוצה את התפילה שלכן. כך אמר לי הרב שטיינמן. באותו רגע הזדעזעו הבנות, עד עמקי נשמתן. מיד כתבו מכתב סליחה ותמיכה לילדה, וקיבלו על עצמן לא לפגוע בה יותר. אדם עומד בתפילה, זועק לישועה, תפילותיו לא מתקבלות, ישועה לא מגיעה. תבדוק, אולי פגעת בזולת, וזה גורם שתפילותיך לא יתקבלו. כי הנביא ישעיה צובח, ובפריסכם כפיכם, העלים עיניי מכם, גם כי תרבו תפילה אינני שומע, ידיכם דמים מלאו. שפיכות דמים, על בנת פנים. לא מתקבלת התפילה. יש ספר, נס ההצלה של שיבת מיר. בפרק כ"ח מסופר על מקרה שקרה בישיבה כששהו בשנחאי במלחמת העולם השנייה. אחד מפלאי ההשגחה היה ששמרו אותם שלא ייכשלו בבגדי שעטנז. ידוע שמי שמתפלל ויש בבגדיו שעטנז, תפילתו מרוחקת, לא מתקבלת כלל וכלל. באחת השנים, באמצע תפילת יום כיפור, עזב אחד התלמידים את האולם וחזר לבוש בגדי חול. כולם התפלאו מה זה, אבל המתינו עד מוצאי יום כיפור ושאלו אותו. אמר להם, הרגשתי שהתפילה אינה שגורה בפי. ניסיתי להתעורר על ידי לימוד ספרי מוסר, שום דבר לא עזר. ונזכרתי ששעטנז מונע את התפילה מלהתקבל. בספר ציוני על התורה, פרשת קדושים, כותב, שעטנז רומז לשתי מידות של מעלה המקטרגות על ישראל, והשם יתברך הפרידם. הלווה שעטנז מחבר אותם הכוחות ומערבב את תפילתן של ישראל.
ואמרו, הלובש עטנז בתפילתו, סנדלפון המלאך הקושר כתרים לקונו, אינו מקבל תפילתו עם שאר התפילות, שנדמה כעובד עבודה זרה ונותן כוח לרוח הטומאה. אומר הבחור, עלה בידי חשש, שמה בחליפה החדשה שקניתי יש עטנז. לכן החלפתי בבגדים ישנים, שהבאתי מליטה, ואז זרח אור בנשמתי, והתפילה חזרה להיות שגורה בפי, וההתעוררות וההתרגשות היו כראוי ליום הקדוש. לאחר יום כיפור, מסרו החליפה לבדיקה, ואכן נמצא בשעת נס. יש להדגיש, התלמיד הזה מסר את החליפה לפני יום כיפור, לבדיקה של חיית שומר תורה ומצוות. אבל החיית לא תפס את סיבוכי השעטנז שהתפתחו בעולם. יש עשרות מקומות בהם יכולים להיות חוטי פשטן, ויש גם פשטן שהוא מעובד בצורה מיוחדת שקשה להרגיש בזהותו. וזה הגביר את החששות ביחס לקשרות הבגדים, ומאז ואילך כל בגד שנקנה נמסר לבדיקה יסודית. אז גם זה מעכב תפילות. הרב ניסים יגן, זכר צדיק וברכה, סיפר של החזון איש, היה מניין קבוע בבית בשעה אחת בצהריים. במניין הזה השתתף גם הסטייפלר, זכר צדיק וקדוש וברכה. הוא היה גיסו של החזון איש. פעם אחת, רבע שעה לפני השעה אחת, קם הסטייפלר ועמד לעזוב. והיו בדיוק עשרה. אם ילך לא יהיה מניין. והחזון איש התפלל לבד. ביקשו אנשים ממנו, בבקשה תישאר, אתה עשירי. אמר להם, מצטער. קבעתי לשעה אחת בדיוק עם האינסטלטור. אז מה אם קבעת איתו? שיחכה רבע שעה. פה מדובר בחזון איש. אמר להם, אני לא חושב שמותר לי להתפלל כך, והאינסטלטור מחכה לי ומצטער בינתיים. שאלו את החזון איש, והסכים עם הסטייפלר. אסור להישאר כך לתפילה על חשבון האינסטלטור הממתין לשווא. קודם תהיה בן אדם, אחר כך תתפלל. וואי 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 וואי. שמעתם? בין אדם לחברו עלול לעכב את התפילות. אז אם כן, אנחנו צריכים לשים לב, כל אלה הדברים שלמדנו, תחזרו, תעשו רשימה בשלושה שיעורים האחרונים, מהם הדברים המעכבים את התפילה? תשימו אותם לנגד עיניכם, תתנו לי גם, ונבדוק תמיד איך אנחנו ניגשים לתפילה, אם בדקנו שאין דבר שמעכב, כי אחרת אנחנו מתפללים ולא נענה כלל וכלל. כמובן זה חוץ מה שצריך להתפלל לאט ולהבין מה אומרים ולקרוא הם חטא ועין ומלעד ומרע, ולא לאבד אותיות ולא להוסיף ולא מה שנקרא ביידיש להתחרבש, שהכל יהיה כמו שצריך. אבל זה יהיה לנגד עינינו, נשנן את הדברים, נפיץ אותם, ונזכה את עם ישראל שתפילותיהם יתקבלו. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, באו לפניו, לפניו, ברננה, באו.
לפנה מרננה, בואו לפנה מרננה, בואו לפנה מרננה, עמדו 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 מרננה, ושמחת בחגך, והיית אך שמח, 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 דג אדומה. נשאר לנו עוד יום אחד, רבו ישראל, הלילה הושענא רבה, זה יום חיתום. הכל הולך אחרי החיתום. עוד אפשר לעשות תשובה, מי שלא בטוח שעשה, סגר דברים, התחייב מה שצריך ופרש מהכל והתחיל דף חדש. אחרי זה יוצאים הפתקאות כבר והשליחים רצים עצים. לקיים את הדין, את הפסק דין. אז נותנים לנו עוד צ'אנס, הושענא. ביום 51. בסדר? תשימו לב. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים, דאורייתא, בשמחה דאורייתא. גומל נפשו יש חסד דאורייתא. כבד את אביך ואת אמך דאורייתא. לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. לעשות נחת רוח. לתנה קדוש, לא לסגור, לתנה קדוש, שיהיו שפתותיו דובבות בקבר. שימו לב, זה אנחנו מקפידים להגיד כל יום, נכון? עכשיו, יש פלא יועץ. שהפלא יועץ, אומר בערך דובב שפתי ישנים. זה שלח לי אלירז, נועם אזולאי. פרשו רבותינו זכרונם לברכה שכל תלמיד חכם שאומרים דבר תורה משמו בעולם הזה שפתותיו דובבות בקבר ויש לו הנאה ונחת רוח כשותה יין קונדיטון, לא של פה, זה מזויף של פה, של פעם, כמו שאמרו בירושלמי דשקלים פרק ב' הלכה ה', אי לזאת ראוי לכל מי שחננו השם דעת שיכתוב וידפיס ספר כפי השגת ידו להועיל לרבים ועושה חסד לאלפים ולמתה להנאה פרי מעלליו ותבוא לו הנאה מזה מפרי מעלליו ומזה הוא יאכל שיהיו שפתותיו דובבות בקבר באיזה זמן מן הזמנים לדורי דורים. כל פעם שיעיינו בספר ויגידו דברים, זה יגרום לו ששפתותיו יהיו דובבות בקבר. תקשיבו, וזה חסד של אמת, שיוכל אדם לעשות עם הצדיקים לקדושים אשר בארץ חלקם בחיים, ללמוד דבריהם, בזכותם תהה למגן וצינה עליהם. וכבר כתוב בספרים שפעם אחת היה שמד ונגלה מורנו הרב רבי משה אלשיך זיכרונו לברכה בהקיץ והציל לאחד מתוך ההפכה מפני סיבה שהיה לומד ספרו בתמידות. מגפה, אנשים מתים והוא בא להציל אותו הרב אלשיך
מעולם האמת בהקיץ, בגלל שהוא לומד בספריו בתמידות. ומה גם, אם יתרח לתרץ את דבריהם, שזה חשוב מאוד אצלם, שלא יישארו עליהם קושיות. עיין בספר מגיד משרים פרשת ויקהל דף פה, שגילו למרן בית יוסף זיכרונו לברכה, שהרמב״ם היה מליץ בעדו בשמיים ממעל, על שטרח לפרש ולתרץ דבריו, ובעת פקודתו היה נפק לפה. כשנפטר מרן מעולם זה, בא לקראתו הרמב״ם להקביל את פניו וללוותו. שמעתם? וכבר הובא בהקדמת ספר מגיני שלמה, שעל שטרח לתרץ דברי רש"י מקושיות התוספות, זכה שבשעת פטירתו בא רש"י ללוותו. יש ספר, מגיני שלמה, שהוא את כל הקושיות של התוספות על רש"י הוא מתרץ, ולא משאיר את רש"י בקושיה. זה הספר, מגיני שלמה. ובזכות זה רש"י בא ללוות אותו בשעה שהוא נפטר. הנה כי כן, מה טוב ללמוד דברי התנאים והאמוראים והרבנים הקדמונים ולתרץ דבריהם שזכותם בו קעת ועולה, וטוב שיהיה לומד בכל הספרים כי כולם כאחד טובים. וחובה זו ביתר מוטלת על יוצאי חלציו של מחבר ספר לדור דורים, ללמוד ספרי זקנם ולתרץ דבריו. זאת אומרת, המשפחה של מי שכתב ספר, הם צריכים להתעסק בספר תמיד ולתרץ אם יש מה לתרץ. כי נאה לבנים לחוס על הוריהם ולהטעימם מטעמים, והם יחוסו עליהם וימליצו טובה בעדם כרחם אב על בנים. ועיינו בהקדמת ספר חסד לאברהם למורנו הרב רבי אברהם אזולאי. וכן המצווה הזאת היא על קהל עדתו של התלמיד חכם ללמוד דבריו ולחזור זמירותיו וכדומה, ובכן זכותו יגן עליהם ויהיה חופף עליהם כל היום. אנחנו היחידים שאומרים בסוף שיעור שאנחנו מכוונים לעשות נחת רוח לתנא הקדוש, שיהיו שפתותיו דובבות בקבר. מיהו? רבי חנניה בן עקשיא אומר. אתם שומעים? הנה, כתוב לכם בפה ליועץ. אבל אנשים מתעצלים לעשות מצוות כאלה וזה וזה וזה. בשמיים הצדיקים, מכל דבר שמקבלים הם מחזירים טובות. אז כדאי להשקיע.